טוב, חורף זה הדבר הכי כיף שיש. אני שואב להתלבש, חורף זו אונה. ממש בתיאום עם החורף שהגיע אלינו לאחרונה בשיא הכוח, רשת גולף השיקה מחדש את חנות הדגל שלה והזמינה כמה מפורסמים לבוא ולהתחמם בסטייל. בחורף אפשר להתלבש. קיץ ישראלי הוא קיץ מאוד בעייתי. חורף זה דבר אופנתי. אני מתה על חורף. אני חולה על בגדים בחורף במיוחד, כי יש המון בגדים. אפשר לשים מלא שכבות. שכבות זה לא רק אופנתי, זה גם פתרון נוח לבטן הריון שמבצבצת מתחת לסוודר. בדיוק אמרתי לחברה שלי, יו, איזה מזל שאם זה היה קיץ, אז כאילו אין מצב שהייתי, גם לי אי אפשר ללכת לים, איזה זה. פה אתה יודע, נגיד שמה סמלה הכי פשוטה, ואף אחד לא יכול לזהות בכלל הריון, לא הריון, אף אחד לא יודע. למרות שאני כבר רוצה שיתחילו להתייחס אליי, כאילו אני אישה בהריון, אתה יודע, זה קצת מפריע לי שאף אחד לא, מאנשים שלא מכירים אותי, שלא קולט שאני, נו. נו, תקום באוטובוס, אני רוצה לשבת. כן, בדיוק, אתה יודע, אבל זה לא קורה. לא נוסעת באוטובוס בינינו. לא. אז הבנו שכולם אוהבים לקנות בגדי חורף, אבל מצד שני מתעקשים שחורף אמיתי אין כאן ממש. אני חושבת שהחורף בישראל תכלס מתחיל בפברואר ונגמר בסוף פברואר. איזה חורף? על מה אתה מדבר? היום נפתחו השמיים לחצי שעה ובזה זה נגמר. אין באמת חורף. יש אופנת חורף ויש מזגן. כאילו זה כמו שאני ישנה עם פוך ומזגן בעצם כבר חודשיים, זה המצב. אז אנחנו מדמיינים שיש חורף, וזה נורא כיף, כי אז אפשר גם לאכול סופגניות. האירוע הזה מיוחד לא רק עבור חובבי האופנה, אלא גם עבור כמה מכוכבי הישרדות שזו עבורם ההשקה הראשונה. אבן דרך חגיגית והכרחית עבור כל משתתף ריאליטי. זהו, זרקורים, אורות, צלמים, מזהים אותנו, זה מרגש מאוד. כל דבר ראשון הוא מרגש, ואנחנו באמת ככה עושים את הצעדים הראשונים שלנו ומרגש. מזל שטילטיל היה שם כדי לתת להם טיפים. נתת למשתתפים החדשים בהישרדות טיפים איך להתנהג בהשקות? האמת היא שעדיין לא פגשתי אותם, אבל עכשיו שאני אכנס, אני אתן להם בקטנה מה לעשות. עד כה, איך? היסטרי. היסטרי. אני שוכח שאני בטלוויזיה, אני מסתובב ברחוב, ואז מזכירים לי את זה. צלפי, קח את הזמן, אנחנו יודעים את זה, כבר מאמרים עליי, לאן הגעת? בוא נשלם לך, תגיד לי עד איפה. אי אפשר להוציא ממני כלום. אתה חוזר עכשיו כאילו למשחק, לאי? בכיף. בכיף. למרות הרעב, למרות הקור, למרות הגשם, למרות הכל. החוויה הכי חזקה והכי טובה שהייתה לי בחיים. מודה, אבל לא הייתי חוזרת עליה שוב. No way, כאילו, אין מצב.